שם הריקוד, בלעדייך אני מרגיש אבוד, ריקוד זוגות, מילים ולחן יוני רואה, שר בר כהן. אנחנו מתחילים ברגל חיצונית, חילוף סיכול, 3-4, גב אל גב, 3-4, משקל, 2-3-4, לסובב את הבת, 3-4. קטע הבא, אנחנו ממשיכים, חילוף סיכול, חצי סיבוב וצעדת חילוף נגד כיוון ההתקדמות, חילוף סיכול, שתי פסיעות ובמהירות כפולה תימנית. מחליפים בפסדובלה, שוב מחליפים כשהבן נשאר במקום ואנחנו באחיזה חצי סגורה, פנים למרכז מעגל. אני אעשה את כל החלק ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. להחליף 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. חלק ב' ואחרון, פנים למרכז. רקיעה ברגל חיצונית, ענפה וצעדת חילוף מהירה. משקל משקל, סיכולים מהירים, הצידה ואצבעות. צעדה תימנית במהירות כפולה, החלף מקום. אותו דבר אנחנו עושים עם הגב למרכז מעגל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-8, מסיימים בחילוף סיכול, משקל, הבן ימינה, בזה מסתיים הריקוד. חשבתי אגוצנטרי, הייתי שוביניסט, ועכשיו שאת עוזבת, האמוציונל חוזר, האינטלקט בלעדייך, במקום אחר. זה כבר יום או יומיים, שאני לא עוצם עיניים, בלעדייך אני מרגישה עבור, זה כבר כל השבוע, שאני מת מגעגוע, אז למה, למה? עשיתי טעות. חשבתי אריסטוקרטי, הרגשתי פנומן, הייתי אינדיסקרטי, מנותק מהשלם, ועכשיו שאת הולכת